מבינים חבר'ה מה אני מסביר לכם פה? אתם קולטים כמה שהטלפון הזה מדהים, הוא עונה על כל הצרכים של בן אדם שעושה סקי. כאילו, שימו לב, אפשר על המעלית עם הכפפות לדפדף בין העמודים, זה עובד עם הכפפה. הוא חסין למכות, אם אתם אוהבים לקפוץ וכאלה. אפשר שנייה, לא אכפת לך? יופי, תודה. שימו לב, גם חסין מים למי שאוהב את האופציה. אתם קולטים? חסין מכות, חסין מים, הטאץ' עובד גם עם זה. מדהים, נכון? אתם קולטים מה אני אומר לכם פה? כן. אתם מבינים? יש בודי. It's a great mix from. Don't give me love in Britain, huh? Yeah, look at that.